בקיצור, הצעתי לפוף הניסויים. מהרגע שראיתי אותה, לא יכולתי להוריד ממנה את העיניים. שמש, ספיר, בור חיל, קרחנה בקמפוס, רוחמה. לפני שהכרנו, השתתפתי בתוכניות שידוחים כושלות. רונה, אני הבחור. זה לא עבד. אמרתי לעצמי, אני אבדוק עליה בפייסבוק. לא זכרתי את הסיסמה. בסוף הצלחתי. חודירקר? איך לעזאזל רושמים את זה? השם הזכיר לי שם של מלכת יופי. לא מפתיע. שמעתי שהיא תל אביבית. ראיתי תמונות שלה מהטיול הגדול. וואו. מוזיקה. סנדלי שורש. אקסטרים. רוחניות. בירה. אני הכנעת מחשבים. אבל הבנתי שלוקה קיבוצניק יעשה לה את זה. החלטתי להשתנות בשבילה. עזרתי אומץ, דיברתי עם מיפי. אמרתי לה שתזרוק מילה, פופה לא התלהבה. לא ויתרתי, ובסוף היא הסכימה. הלכנו לימבה, הסתכלנו על הים, היא הסתכלה עליי, אני הסתכלתי עליה, היא נשפה עליי סיגריה, זה היה לי נחמד. חשבתי שזה בקטנה, בדיעבד, הסתבר שטעיתי. זה הפך לרציני, תפס תאוצה. טיול בצפון, אוהל, פיקניק ברוחמה, על האש, טיול נוסף, המטרה נכבשה. אין דבר שאני לא אוהב בבחורה הזאת. סטייל מפותח, אף ציורי וסולד, שערה גולש, קול רך ונעים. בעצם, עד שהיא מדברת עם אבא שלה. נו פאפס, לא שיהיה! פופה סיימה את התואר ועברה לתל אביב. אני הדרמתי לבש. ניהלנו קשר מרחוק. קשה, קשה. נסעתי לבש, חזרתי מבש. נסעתי לבש, חזרתי מבש. היא נשארה בתל אביב. אני אוהב לבשל. היא קצת קשה באוכל. חינכתי אותה לאכול כמו שאני אוהב. אבל, בלי בצל, בלי חריף, בלי פטריות, בלי צנוברים, בלי רטבים. בסוף, טאפו צ'יפס, זה מה שמספק אותה. יום אחד נפגשנו עם החברות התל אביביות שלה. רצו להציג את פופה שלי באור חיובי. עידן ביטון, סוכת מציל, הגבוהים למעלה, הנמוכים למטה, קוויז'ו. מה זה קוויז'ו? לעזאזל. החלטנו לגור ביחד. טוב, לא ממש, עם ההורים. אני הייתי מבסוט, היא קצת פחות. חשבתי לעצמי, פופה במיטה, ומטבוח האסית ליד, נשמע לא רע. החלטנו לחתוך, ועברנו למושב. רצינו לגדל פרות, אבל כל מה שיש שם זה כמה תרנגולות. אני אישית מעדיף את כולן על האש. פופה מחליטה שצריך לקחת חופש ומזמינה כרטיסים לברצלונה. איזה טיימינג? כשאני קיבלה הדרכה על הטבעת שהיא רוצה, התקשרתי לה. בזכותה הוצאתי את מיטב כספי על הטבעת. כתבתי אותה בשקית ודחפתי למזוודה. לא חשבתי. ישבנו במסעדה, הכנתי את הקרקע. אז אם הייתי מציע לך ניסויים עכשיו? כך דמיינתי. פופה לא זרמה. די, אתה מביך אותי! היא אמרה. תכננתי הכל. פופה תכננה ללכת לישון. אמרתי לה שנעשה סיבוב, היא ממש רצתה לישון. הגענו לכיכר, ניגנתי את השיר, קראתי ברך, שלפתי את הבת. היא עדיין לא הבינה. בקיצור, הצעתי לפופה ניסויים. פופה, אל תלכי!